רוח הלחימה של צה"ל מכה במלוא עוצמתה את עזה. אנחנו נכה מכה ניצחת באויבים שלנו. זאת המשימה שלנו היום, ואנחנו נחושים מאוד להשיג אותה. אני רואה רחוב כמו נגועה ואנשים לעבודה יום המולכים ותינוקות של בית רבן עם הילקוט שעל גבם ובידיהם המלכי אנחנו נמצאים על הציר מדרום פתאום זה בא ומתבהר ולעצמי אני אומר 2-3 סנטגר העם בגבכם, סומך עליכם, בטוח ביכולתכם, צאו להתקפה, בהצלחה, סוף.